היי, שלום לכולם. אני שמחה שהצטרפתם אליי לעוד סרטון. שגרת הטיפוח צריכה להתחיל קודם כל בניקיון. אני סאקרית של ניקיון טוב, אני חושבת שזה חלק מאוד מאוד משמעותי בזה שהאור שלך ייראה טוב וייראה זוהר, ובעצם לא תצטרכי להגיע לקוסמטיקאי בשביל לעשות פילינג רציני יותר, אלא את בעצם תעשי לעצמך את הפילינגים הקטנים, מה שנקרא מיקרודרמבריישן, כל יום. וככה כל יום בעצם את עוזרת לאור שלך להתחדש. האור שלנו יש לו הרבה שכבות, כמו שכולנו יודעות, והשכבה העליונה ביותר היא בעצם תאים מתים, שבאופן טבעי הם מתקלפים ונושרים. אצל אנשים צעירים, התהליך הזה של השרת תאים מתים הוא מאוד מהיר, וככל שאנחנו מתבגרים, התהליך הזה נעשה איטי יותר, ולכן אנחנו רואים אצל אנשים מבוגרים יותר, אור עבה יותר, מחוספס יותר, ולפעמים גם כן קצת דול, כמו שאומרים, אפרורי כזה, חסר ברק וזוהר. אנחנו בעצם כל הזמן רוצים להביא את האור שלנו למצב שהוא יותר זוהר, שהוא יותר צעיר. בשביל זה, אנחנו ככה קצת עוזרים לתהליך הזה, ואנחנו דואגים בעצם להסיר את התאים המתים יותר מהר. יש כמה דרכים לעשות את זה, שאני תכף אגע בהם, שכוללים גם פילינגים, אבל הדבר הכי חשוב הוא בעצם לעזור כל יום לאור שלנו להיפטר מהתאים המתים. ואנחנו עושים את זה על ידי תהליך שנקרא מיקרודרמבריישן, אבל זה לא אותו מיקרודרמבריישן שאתם הולכים לקוסמטיקאית ועושה לכם מכשיר מיוחד ואתם משלמות כמה מאות שקלים, אלא זה מיקרודרמבריישן מאוד מאוד פשוט, על ידי קלינינג קלוף. זאת אומרת, איזשהו חתיכת בד, מיקרופייבר, שאנחנו מרטיבים אותה, סוחטים אותה, ובעצם איתה אנחנו מנגבים את הסבון שהשתמשנו בו לפנים, וגם בעצם קצת משפשפים בעדינות את הפנים, כך שזה יוצר איזושהי רמה מינימלית של פילינג לגבי חומר הניקוי. זה נורא חשוב שחומר הניקוי יהיה מותאם לפנים שלך. בחורה צעירה שיש לה המון פיצונים, שומן שככה כל הזמן יוצא על האור, היא יכולה להשתמש בסבון פנים ייעודי לנושא הזה. יש סבונים שהמרכיבים שלהם מלכתחילה מאוד מאוד מתאימים לסביבה שיש יותר אינפקציה, יותר בלוטות חלב שמוציאות המון המון שומן וכו'. מישהי שהיא בוגרת יותר, כמו עדיף להשתמש בסבונים שהם שומרים על הלחות. מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שאת מורידה את כל הלחות מהפנים שלך, האור שלך ייראה קצת פחות טוב, הוא ייראה אפורי, הוא יכול פתאום להיות אדמומי, הוא אפילו יכול לראות קסקסי משהו, זאת אומרת להתחיל להשיל את האור בצורה לא נעימה, היובש הזה שנוצר מדגיש את הקמטוטים. לכן אנחנו משתמשות בסבון הנכון. מה שאני מאוד מאוד ממליצה ומאוד מאוד אוהבת, ודיברתי על זה כבר בכמה וכמה סרטונים שלי, זה להשתמש בקלינסינג באם. יש כמה חברות, יש איב לום, יש חברה שנקראת אמה הרדי שאני מאוד מאוד חובבת אותה, ואני יכולה להשאיר לכם לינקים לכמה סוגים של קלינסינג באם שתוכלו להשתמש בהם. בכל מקרה, זה חומר שהוא קצת חמאתי ואתם לוקחות אותו, וזה ממש מסיר את כל השומנים ואת כל הלכלוך של הפנים, ככה מוחות אותו בתנועות של עיסוי, והוא ממש ממיס, במיוחד מי שמשתמשת במייקאפ או באיפור, הוא ממש ממיס את המייקאפ, אבל גם מי שלא, הוא בנקה ונותן לחות לפנים באותו זמן. זה מוצר שהוא מולטי-יוז, כמו שאומרים, ואחר כך אתם כמובן משתמשות בשיטת cleansing cloth, מה שאמרתי לכם, המגבת אותה אתם מרטיבים ושוטפים ואיתה אתם מסירים את ה-cleansing balm, וזה באמת שינה באופן מאוד מהותי את האור שלי, האור הרבה יותר מאוזן, הרבה פחות מפריש שומניות, כמעט לא קורה שיש לי מקרים של breakouts, של פתאום פיצונים שיוצאים והייתי נוטה לזה, ואני מרגישה שהאור רגוע ומאוזן, לא הולך ונעשה יבש מדי, פשוט מדהים מדהים, אני אשאיר לכם לינקים, אני ממש ממש ממליצה, לא יכולה לומר לכם שזה מוצרים זולים, ממש לא, אבל אני חושבת שהם מאוד מאוד מהותיים בשגרת הניקוי, בשגרת הטיפוח ובשגרת האנטי-אייג'ינג. לאחר שסיימנו את תהליך הניקוי שאפשר לעשות אותו בערב ואפשר לעשות אותו גם בוקר וערב, תלוי בתחושה שלכם עם האור,
אני חושבת שכל אחת ממש יודעת להרגיש בעצמה אם היא צריכה גם בבוקר את הניקוי, אם היא מרגישה שבמהלך הלילה היא הזיעה או נגע בפנים, או שהשיער נגע בפנים וככה נוצרו שומנים ולכלוכים על הפנים, אז רצוי לעשות עוד פעם ניקוי. השלב הבא הוא לשים אסנס. במידה ואת משתמשת בשלב הזה, עוד פעם, יש שלבים שהם הכרחיים ויש שלבים שאני משאירה אותם כאופציה. אז נושא האסנס, אסנס הוא למעשה משהו מימי לחלוטין, שלפעמים אפשר להתבלבל בינו לבין מי פנים או מים מיסלרים, אבל זה לא. זה נוזל שיש בו בדרך כלל או אחוז מסוים של חומצה הילורנית, או אחוז מסוים של גליצרין, או אחוז מסוים של ויטמינים, והוא, מבחינת המולקולות שלו, בגלל שהוא כל כך מימי, הוא נספג לעומק הפנימי יותר של האור, ומביא את חומרי ההזנה והליחוך האלה יותר פנימה לאור. אותו מורחים ראשון לאחר הניקוי, לא אחרי קרים לחוט ולא אחרי שום שלב אחר, ממש ראשון שמים אותו. אם את משתמשת בוויטמין C, כלומר את רוצה לעשות הבהרה לפנים, אנשים שהשתזפו הרבה בפנים, לא מרחו מסנן קרינה במהלך החיים, ונוצרו להם כל מיני כתמים חומים, אז בהחלט רצוי להשתמש במוצר כמו ויטמין C. ואני אעשה לכם סרטון נפרד על נושא של ויטמין C, כי יש הרבה דברים שצריך לקחת בחשבון כשמשתמשים בוויטמין C, ואני גם אעשה לכם לינקים למוצר שבו אני משתמשת, שהוא בנוי מאוד מאוד נכון מבחינת ה-pH שלו והדרך שבה הוא מוכסן, ככה שהוא נשמר לי יותר זמן. מי שמשתמשת בוויטמין C, זה הזמן לשים את הוויטמין C ולתת לו גם להיספג. השלב הבא הוא לחות. לחות זה דבר שתלוי באור שלך. אם את בחורה צעירה, עם יותר שומניות באור, נטייה לפיצונים, אז הלחות שמתאימה לך היא לחות ספציפית לאור מהסוג הזה. ויש לא מעט מוצרים שהמרכיבים שלהם מותאמים לתת לחות ללא שומן, לחות שלא יוצרת קומודונים, זאת אומרת שהיא לא סותמת את הנקבוביות, לחות שלפעמים אפילו מעורבבת עם חומרים ש מקלים על הגירוי מהפיצונים, על היובש שנוצר בגלל שימוש בכל מיני חומרים שמייבשים את הפיצונים. זאת אומרת, זה לחות ממש ממש מותאמת. אני חושבת שסבוקלם יש להם סדרה מצוינת לתחום הזה, וגם לראש פוזה. לחברות שממש הן דרמוקוסמטיות וממש בונות את הלחויות שלהם ספציפית לצרכי האור. אם את בוגרת יותר, האור שלך נורמלי, ואת פשוט צריכה קצת לחות, אז יש תחליבי לחות שהם כלילים. את רואה לפי המרקם עצמו שהתחליב הוא תחליב לחות כליל, והוא נספג גם די מהר באור. ואם יש לך אור בוגר עם הרבה קמטים ויבש, אז כמובן שיש את הקרמי לחות השמנים יותר, את רואה לפי המרקם שלהם שהם יותר כבדים, ולוקח להם יותר זמן להיספג. השלב הבא לאחר הלחות הוא שלב ה-SPF. אני לא יוצאת מהבית בלי SPF, בלי מסנן קרינה. זה בעיניי אחד הדברים הכי חשובים. אנחנו חיים בארץ שהיא שמשית רוב השנה, והשמש מאוד חזקה. השמש נוגעת בפנים שלנו יום-יום, אפילו כשאנחנו נוהגות, השמש נכנסת דרך החלונות, אפילו כשאנחנו נוצאות לרגע מהבית או לרגע מהמשרד, השמש שם, אנחנו לא שמות לב, אבל היא עושה את שלה, והמלנין ככה מצטבר לנו מתחת לאור, עד שבגיל מבוגר יותר הוא יוצא בצורת כתמים. ובדרך כלל הסיפור עם השמש זה שאנחנו לא רואים את הנזקים הרציניים עד שאנחנו מגיעים לגיל 50, ואז פתאום זה צץ, כל השנים של ההזנחה צצות להם ומתחילה פיגמנטציה לא חיננית בכלל. לכן, לא משנה בת כמה את, תמיד, תמיד, תמיד לצאת עם מסנן קרינה. אני מאוד מאוד בעד מסנני קרינה מינרליים, אני לא אוהבת כל כך מסנני קרינה כימיים. הפלוס במסנן קרינה כימי, אני חייבת לומר, זה העובדה שהוא יושב מאוד יפה מתחת למייקאפ, והוא שקוף, והוא נספג מאוד מהר, ואת לא מרגישה אותו. אבל רוב המסנני קרינה הכימיים, יש בהם מרכיב שנקרא הומוסלט.
הוא משפיע ממש על ההורמונים שלנו, משבש תהליכים הורמונליים, ולאורך הזמן אני לא רוצה לשים את זה על האור שלי ולתת לזה להיספק בתוך הגוף שלי, ולכן אני משתמשת במסנני קרינה מינרליים. לא קל למצוא מסנן קרינה מינרלי שיושב יפה מתחת למייקאפ, והוא לא משאיר איזשהו מין ברק מצחיק או איזשהו לובן מצחיק, אבל יש כאלה. אני עשיתי מחקר והתנסיתי לאורך זמן, ואני עשיתי על זה וידאו נפרד, אני עכשיו אשים לכם פה איזשהו לינק אליו, אתם תכף תראו איזשהו בר שצץ לו. מי שמתעניינת בנושא של מסנני קרינה, אז יכולה להיכנס לוידאו הזה. וכמו כן, אני גם מחדשת מדי פעם את הסקירה שלי על מסנני קרינה, כי אני מתנסה בעוד ועוד, לומדת עוד ועוד וכו', ואני תמיד מביאה לכם את התוצאות של המחקרים שלי ואת המוצרים הכי טובים שאני ממש ממליצה עליהם, ואני משאירה לכם גם לינקים מאמזון, מאוד קל לרכוש. לאחר המסנן קרינה, מי שרוצה, היא עוברת לשלב האיפור, שזה לשים את המייקאפ ופודרה, צומק וכולי, כל מה שאתם אוהבות. אז אלה השלבים של שגרת הבוקר, ולגבי שגרת ערב, השלבים הם קודם כל שטיפה וניקוי בדיוק באותה שיטה, לאחר מכן אסנס, במידה ואת משתמשת באסנס ללחות או לויטמינים, לאחר מכן ויטמין C, במידה ואת משתמשת בויטמין C, לאחר מכן הלחות שלך, נותנת לדברים האלה להיספג. השלב הבא הוא שלב של טיפוח האור באמצעים של מריחת הקרמים המתאימים, ולאו דווקא